Hezbollah is absolutely decimating the IDF in the northern zones. Right now, there are warnings as we speak. And we know that they're getting fucked up, not just because we see the news, but because we could see the Israeli reaction. Enjoy it with us. הלוחמים הגיבורים שלנו כבשו את מוצב הבופור. הם הניפו שם בגאווה את דגל מדינת ישראל ואת דגל חטיבת גולני. אני מזכיר לכם שלפני 44 שנים, המקום הזה היה סמל לקרב גבורה הירואי של לוחמינו, אבל גם היה סמל למחלוקת עמוקה בתוכנו. היום חזרנו לבופור אחרת. חזרנו מאוחדים, נחושים, חזקים מאי פעם. אני הנחיתי את צה"ל להרחיב את התמרון בלבנון. הכוחות שלנו חצו את הליטני, הם תפסו שטחים שולטים, הם כבשו את רכס הבופור. ועכשיו ההנחיה שלי היא להעמיק ולהרחיב את האחיזה שלנו במקומות שהיו בתפיסת חיזבאללה. וכיבוש הבופור הוא שלב דרמטי, הוא שינוי דרמטי במדיניות שאנחנו מובילים. אנחנו שברנו את מחסום הפחד. אנחנו יוזמים, אנחנו פועלים בכל החזיתות. בסוריה, בעזה, בלבנון, הקמנו רצועות ביטחון מעבר לגבולותינו כדי להגן על יישובינו. ביום שישי שוחחתי עם המח"טים, הם מח"טים נועזים בתוך השטח, מובילים את החיילים הגיבורים, והם אמרו לי, ראש הממשלה, אנחנו מבצעים את המשימה. אנחנו מסתערים קדימה, וחיזבאללה נס על נפשו. ואני אמרתי להם, אני איתכם, עם ישראל כולו איתכם, זה ייקח עוד זמן, אבל אנחנו נחזיר את הביטחון לתושבי הצפון, בדיוק כפי שעשינו לתושבי הדרום. זה ייקח זמן, אבל אנחנו נשלים. We actually covered on our show what was going on with the northern residents. They were being bombarded with no help from the government. They were actually left there on purpose to die, telling them it's cheaper to let you die here than it is to evacuate you. But I think they've since been evacuated. And all I'm getting from that Netanyahu clip is a massive amount of cope. It looks like they captured a deserted fortress. And that's we've dealt with this from Ukrainians for 4 years, so we're used to it.